אחד המשפטים שאני שומע הרבה מצוותי חינוך על ילדים הוא הילד לא פנוי רגשית ללמידה. אני לא תמיד יודע כמה הם מבינים שהמשפט הזה עוצמתי ומה הוא מתאר מבחינה נורולוגית. אז החלטתי לעשות לכם סרטון קצר שיסביר קצת יותר לעומק את המשמעות של המשפט הזה. ואולי לתת כמה דרכים לפתרונות. בואו נתחיל. למי שעדיין לא הפנים, למידה היא פעולה אקטיבית. כלומר, לשבת ולשמוע מישהו מדבר לא ממש אומר שלמדתי באמת משהו. כדי ללמוד משהו, עליי לרכוש את הידע בצורה כזו שאצליח להעביר אותו למישהו אחר. כדי שזה יקרה, המוח שלי צריך להיות פנוי למטלה המורכבת של הפנמת מושגים, הטמעה שלהם ושיוך שלהם לידע קודם, שזה בדיוק מה שאתם עושים ברגע זה כשאתם צופים בסרטון. אתם מנסים ללמוד משהו חדש. כדי שזה יקרה, המוח שלכם צריך להיות פנוי לזה. כלומר, אם ממש עכשיו, בזמן הצפייה בסרטון, יש לכם איזה ילד או ילדה שקוראים לכם, מושכים במכנסיים, או מישהו בעבודה מדבר איתכם, אני מניח שתצטרכו לצפות בסרטון שוב כדי להבין לגמרי את הנושא. מה קורה במוח של אותם הילדים? כהרגלי, דקה של נורולוגיה ונצא לדרך. למי שזוכר את גזע המוח מהסרטון על הרפלקסים הפרימיטיביים או הסרטון של התקפי הזעם, זאת תהיה חזרה קטנה. מי שלא, רוצו לראות. המוח האנושי מתפתח מלמטה למעלה. האזור הראשון שעובד בשנה הראשונה לחיים הוא גזע המוח. גזע המוח מכיל את הפונקציות הבסיסיות הנחוצות לנו לחיים. נשימה, דופק, תנועות עיניים ושליטה במערכות האוטונומיות שלנו. זהו המוח הפרימיטיבי שלנו, וככזה הוא אחראי להישרדות שלנו. הוא זה שמחליט אם נשקפת לנו סכנה והאם להתריע בכל המערכות. אז בזמן סכנה הוא מחליט להפריש אדרנלין, להגביר את קצב הלב, לשלוח דם לידיים ולרגליים למלחמה ומנוסה, וכתוצאה מזה המוח מקבל פחות דם, בעיקר בחלק הקדמי שלו, מושב ההיגיון ומרכז קבלת ההחלטות. המוח הרגשי שלנו שיושב ממש מעל גזע המוח נכנס להילוך גבוה ומנסה לעשות סדר בכל הרגשות שמציפים אותו, אבל בלי מוח קדם מצחי שייתן פירוש והקשר לכל הרגשות, זה נהיה בלגן. לפעמים המוח שלנו קצת מגזים ומחליט להיכנס למצב כזה ולהישאר שם זמן ארוך מדי. במצב כזה קשה מאוד להרגיש שקטים, נינוחים ופנויים למשהו בכלל. והמוח של ילדים כאלה באמת לא פנוי ללמידה, הוא פשוט מוצף רגשית. אז איך יודעים אם הילד לא פנוי רגשית? שאלה מצוינת. בדרך כלל זה מתחיל מזה שהילד מוסך ממקורות חיצוניים או פנימיים. עולמו הפנימי לא מקביל למה שקורה בעולם החיצוני אליו. צורה נוספת לחוסר פניות רגשית נראית כמו מוטיבציה לימודית נמוכה, וכמובן מצבים כמו חרדה ודיכאון מובילים לחוסר פניות רגשית. כל הדברים האלה יכולים להידמות בקלות להפרעת קשב. לכן במקרה והצוות החינוכי פונה ואומר שכדאי להבחין את הילד, שווה לשאול קודם את השאלות הנכונות בכדי להבין מה המקור של הקושי. אז מה אפשר לעשות? אם אתם חושבים שהילד או הילדה שלכם לא פנויים רגשית ללמידה, אפשר לנסות לראות איך מתבצעת הלמידה בתנאים שונים. למשל עכשיו, בתקופת הקורונה, מי שהילד שלו בבית פתאום פרח, סימן שלמידה בכיתה קטנה או אחד על אחד מאוד טובה לו. אז עלינו להתאים את צורת הלימוד אל הילד. ככה הילד יכול לקבל ביטחון ביכולות שלו. ישנם כמה טיפולים מקובלים כמו CBT, טיפול פסיכולוגי, התנהגותי, ריפוי באומנות, רכיבת טיפולים ועוד כמה וכמה שיטות. ההמלצה שלי קודם כל לבדוק מה מצב גזע המוח של הילדים. שכן זהו המקור של השליטה הרגשית שלנו. אתם יכולים לעשות בדיקת רפלקסים פרימיטיביים אצלכם בבית. הבדיקה נמצאת באתר שלי או לחלופין להגיע לבדיקה אצלי בקליניקה. אחרי תוצאות הבדיקה יהיה לכם מושג קצת יותר בהיר לאיזה כיוון ללכת עם זה. בהצלחה.